גרונשטיין, מנכ"לית ארגון דרכנו. בוקר טוב. ארגון התנועה. תנועה דרכנו. תודה ששאלת. פולי, בוקר טוב קודם כל. יצא לך לראות את הכתבה בידיעות אחרונות האמת על הסקר עמדות בקרב צעירים בגילי 15-24? לא, אבל שמעתי עכשיו שאמרתם ש-16% מהצעירים מגדירים את עצמם כשמאל, ואת מופע הזכיחות שהראיתם אחרי זה, אני רוצה להגיד... בזכיחות אנחנו טובים דרך אגב, לא תמיד זה קשור למציאות. בשנים האחרונות, כן, אני במקומכם הייתי קצת יותר נזרת, אבל אני חושבת שהסיפור הוא פחות איך שאנשים מגדירים את עצמם כשמאל, מרכז או ימין. אני חושבת שהסיפור באיזה עמדות הם מחזיקים, בעיקר בהקשר המדיני שעכשיו דיברתם עליו, ואני מאוד אתפלא כי הנתונים שלי מראים אחרת. רוב הציבור הישראלי, כולל הצעירים, אנשים מאוד מאוד נתונים מבחינה מדינית. הם לא אידיאולוגית מאמינים במדינה אחת, לא בסיפוח שטחי יהודה ושומרון. הקשר שלהם ליהודה ושומרון הוא מאוד מאוד דל. ולכן, אגב, דיברת עכשיו על הפייסבוק, וזה מעניין, כל אחד נכנס לפיד שלו, רואה את מה שחושבים החברים שלו, וחושב שכל העולם חושב ככה. אבל העמדות בציבור היום הן עמדות מאוד נתונות. רוב הציבור תומך עדיין בפתרון שתי המדינות באחוזים ניכרים. אבל בואי נאפשר להיפרדות מהפלסטינים. אני חייב להגיד משהו, במובן הזה היא צודקת, שים לב ארז. אני חושב ש אתה לא רואה את זה, אבל אם באמת הייתה אלטרנטיבה, היית מגלה כמה הימניות היא... היא פריחה. היא פריחה, בדיוק. לא, אבל אני אגיד, אבל פה אני אקשה על חלק את ירושלים וכך שלום אמיתי, פתאום היית רואה פה את 48% דעת. זה, אני חושב שהכל פה, המערכת התמרכזה, ולכן... לריאליות. הגם שאתה יכול לזהות רוב שתומך תיאורטית בפתרון שתי המדינות, כרגע שזה מגיע לשאלה המעשית. איך? האם אתה תהיה ועד או נגד... הצעה, נניח, יוזמת ג'נבה כזאת, שאם אתה עמוד על הפרק, ולמי אתה מצביע בסוף, על מי אתה סומך, אז פה אנשים אומרים, אולי הם בתיאוריה ועד פתרון שתי המדינות, אבל מצביעים למפלגות ולימין ולנתניהו ולליכוד, מתוך אמונה שעדיף לשים את, את ההגה בידיים של הימין, כי אם יהיה סיכוי לשלום, נניח, אז עדיף שהימין יעשה את זה. אם יורשה לי, אגב, ארז, אני דווקא רוצה להסכים איתך בעניין הזה, ואני חד משמעית חושבת שאם ראש הממשלה היה הולך עכשיו למהלך מדיני אמיץ, גם כזה שהיה אומר פינוי התנחלויות מבודדות, או שהיה לו רוב גדול בציבור למהלך הזה, וזה באמת מאוד חשוב מי עושה את זה. במובן הזה, אגב, התנועה שלי דרכנו יצאה בימים האחרונים בקמפיין מאוד גדול. לא, אבל גם, הציבור סומך על נתניהו כשהוא אומר, הגם שתיאורטית הייתי יכול לתמוך בזה, אני סומך עליך שלא תעשה את זה, או אני תומך בך גם שאתה לא עושה את זה. פה אני לא מסכימה איתך. אנחנו ראינו ליכודניקים וקבוצות מיקודי בסקרים עומדים מאחורי נתניהו, בתפיסה שנתניהו הוא איש של שתי מדינות. זאת אומרת, יש מתוך 30 מנדטים של הליכודניקים, יש שם אחוזים ניכרים מאוד שעדיין חושבים שנתניהו הוא איש של שתי מדינות, אבל הוא זהיר. אז למה הם לא מצביעים למי שמקדם שתי מדינות? ואולי הם חושבים שאין פרטנר, אגב, יכול להיות שהם מאמינים שאין פרטנר. כנראה סומכים לנתניהו, יש פה, תראה, יש פה עניין, אנחנו יודעים את זה, אנחנו יודעים שהציבור לא רואה בצד השני של המפה מישהו שווה ערך לנתניהו מבחינת המנהיגות שלו. על זה אני לא מתווכחת. אבל אני רוצה להגיד לך שנתניהו, אם היה מוביל היום מהלך, חבר'ה, אנשים של מלכודניקים, ימנים, מצביעי נתניהו, לא היו מתמצים בכלל. במובן הזה, העמדה של הציבור היא מאוד בעד היפרדות. וזה נכון שהם רוצים לראות את מי שמנהל את ההיפרדות הזאת, מי שההגה בידיים שלו, מישהו שהם סומכים עליו שיעשה את זה בשיקול דעת, בעבודה מאוד זהירה מול הפלסטינים, וזה נכון שהאמון כלפי הפלסטינים הוא מאוד נמוך. ולכן פה אני אוסיף... רגע, אבל אם עוד מילה אחת, הביקור של טראמפ שמגיע עכשיו, אותו טראמפ שהימין חזק את היבחרו, וסומך עליו שהוא ידיד אמת של ישראל וישמור על האינטרסים של ישראל, מהתפיסה שלנו, ביקור שיש בו הזדמנות. אם נתניהו סומך על טראמפ, טראמפ סומך על נתניהו, והימין לא יחבל פה באיזשהו ניסיון ללכת למהלך שיש בו אמת, יש בו יכולת להגיע להישגים, אנחנו מאמינים שאפשר להגיד, בציבור הישראלי בוודאות זה יעבור. ולכן אין מה לחגוג את הציבור הזה של הצעירים הם לא שמאלנים. הצעירים בישראל אולי לא מגדירים את עצמם לשמאל, אולי זה היום לא מאוד טרנדי, שאגב זה גם יכול להתהפך. בעניין הזה אמרת לכם, זהר מזכיחות, הדבר הזה יכול להתהפך. אי אפשר, זה מדבק, הזכיחות. לא, כשמגיע מועמד או מועמדת, דוגמת טראמפ אגב, או ברני סנדרס כזה, הצעירים יכולים ללכת אחריו, לא משנה איך הוא מגדיר את עצמו. אני דווקא פה נוטה מאוד לא להסכים איתך. יש הבדלים מהותיים, ואני שוב אגיד, אגם שא', שמאל ימין, אבל כנראה שיש העמדות האמיתיות של רוב הציבור זה מרכז, וזה אומר מצד אחד מוכנות לפשרה,
מצד שני רתיעה מנסיגה מוחלטת ומפתרונות מוחלטים, ולכן הציבור כן היה הולך למשהו שהוא באמצע. אבל לא, אבל אני אגיד, אבל אני אוסיף עוד משהו. זה כבר לא נהיה ההבדל היחיד בין שמאל לימין, כמו שזה היה לפני 25 שנים נניח. אנשים איזשהו צדק, את השמאל עם רעיונות של פוסט ציונות, עם ויתור על זהותה היהודית של מדינת ישראל, הם מזהים את זה. או כלום למשל. כמו שבשמאל מזהים את הימין עם פשיזם ונטיות אנטי דמוקרטיות. בוא לא נשכח. לא, אבל אני אגיד, אבל לא, אני פה נשאר, אני אשאר עליך, אבל שנייה, אני אתן לך לאמת. פשיזם וגזענות שייך לשמאל. זה נכון בתיאוריה, אבל אני אגיד, אני בכוונה אשאר עליך, אני אתן לך לענות, אבל כי תעמולת הפשיזם אין לה בסיס, זו הכפשה שאין לה בסיס, אבל לעומת זאת השמאל, אנחנו רואים אותו עכשיו מתנגד לחוק הלאום. החוק תומך בעוצמה של בית המשפט העליון שמונע אפשרות להתמודד עם סוגיית המסתננים. כלומר, יש פה סוגיות נוספות שגורמות לרתיעה של הציבור מהשמאל, ולאו דווקא הסוגיה של יהודה ושומרון במדינה פלסטינית. אתה מסתכל על הפיד שלך בפייסבוק ומסדר לעצמך שככה הציבור חושב, הפייסבוק מן הסתם שלי נראה לגמרי אחרת. בשני הצדדים אני מודיעה לך, תופסים את הצד השני כקיצוני מאוד, בשמאל תופסים את הימין כקיצוני מאוד, וההפך, השמאל הוא לא פוסט-ציוני, זה מגוחך לומר את זה. יש שוליים בשמאל שאותם שומעים, כמו שאגב הימין נראה היום כמו סמוטריץ', שלאחרונה... אני אחדד, שנייה, פולי, אני אחדד. פולי, אני אחדד. הטענה שלי היא כזו, הגם שרוב אנשי השמאל מזהים עצמם כציונים, והגם שהם תומכים בני ישראל, והגם שרובם הסתייגו מהפעולות של שוברים שתיקה, בסוף הכיוון שהשמאל מושך אליו מבחינה פוליטית, המהלכים הפוליטיים, וזה כוח, וזה יוקרה אינטלקטואלית, אחד של האינטלקטואלים ואנשי הרוח הבולטים, ושתיים של עיתון הארץ, ושלוש של גופים כמו מכון ון ליר, וארבע של ארגוני הקרן החדשה למיניהם, הכיוון אל השמאל מושך הוא כיוון רדיקלי, ולכן הציבור מסתער מזה. בדיוק כמו שבימין עיתון השילוח, אבל השילוח הוא מתון, השילוח הוא כתב את מתון, הוא לא איתו בארץ, הוא לא המקבילה של הארץ. אבל בעיניי הוא לא מתון, בסדר, אז כל אחד מסתכל על הצד השני ואומר זה קיצוני. המגמות בשמאל השולי הן פוסט-ציוניות, הן לא משקפות את השמאל הציוני. כפי שאני מאוד מקווה ורוצה לקוות שלא סמוטריץ' ואורי אריאל מובילים היום את מחנה הימין, אלא שיש בישראל ימין מתון שמזוהה יותר בליכוד, יש שם עדיין מגמות מתונות, ולכן בוא, יש לך תמונה נורא מעוותת של מה זה שמאל היום בישראל. יכול להיות אגב שגם לצעירים בישראל יש תמונה לא נכונה, הימין נמצא בשלטון פה הרבה מאוד זמן, אבל בוא, לא לעולם חוסן, בסוף זאת עדיין דמוקרטיה, אנשים יכולים לבחור אחרת. וצריך להגיד שיש מגמות היום במימין שמסוכנות באמת, הן קיצוניות באמת, אתם לא רואים את זה, אתם עיוורים, אבל בסוף יבוא מנהיג או מנהיגה ויקחו מחדש את המחנה למקומות יותר מתונים. זה קרה בארצות הברית להפך, זה קורה בכל העולם, זה יקרה גם כאן. אי אפשר לשמור על השלטון באופן שבו אתם עושים, ככה שאתה מספר לעצמך סיפור נורא חד-מימדי של הציבור הישראלי לאורך זמן. אבל אגב, אני רוצה לעשות בכל זאת... ימין יפסיק להיות גם, אם אתם בשלטון, והליכוד היא מפלגת שלטון, היא צריכה להיות הרבה יותר ממלכתית. היא צריכה לראות את כלל הציבור הישראלי, מה שהיא לא עושה כבר במשך שנים. אולי, אבל זה לא תואם מה שאת אומרת, זה תחושה סובייקטיבית שלך, שהיא לא תואמת את מה שאנחנו רואים אחד בקלפי, שניים בסקרים, אבל אני מבחינה מנקודת המבט שלך, פולי. מנקודת המבט שלך, האם... חצי. רגע, פולי, נקודת... לא היה פה נוקאוט של הימין. רגע, פולי, אבל שנייה בסדר, אני שוב רוצה דווקא ללכת לקראתך ולהגיד, האם לחשוב שתחזרו לשלטון בכל מקרה כזו גזרת גורל, כי ככה, כי מתי שהוא יבוא, אני אגיד, זה מחשבה שהיא יפה, יש בה משהו משיחי קצת, אני חושב. בעיניי, אם השמאל באמת רוצה לחזור לשלטון, רגע, פולי, תני לשים את השאלה, אם השמאל באמת רוצה לחזור להיות רלוונטי, אולי הוא צריך לעשות מידה מסוימת של חשבון נפש. ופה אני שואל, האם גם אין הקצנה שצריך להתייחס אליה בשמאל, והאם השמאל לא נגרר אחרי השוליים החיצוניים? אני רוצה להוסיף גם עוד משהו, פולי. האם אתם לא שמים, או בשמאל באופן כללי, לא שמים את היהב יותר מדי בהתקפות, נקרא לזה, פרסונת הנתניהו? כי נתניהו זה לא רק הוא. הליכוד לא הולך סומה באפלה רק אחרי האיש הזה וכו', יש לו המון מגרעות. תנו לציבור את הקרדיט ותנו גם לצעירים את הקרדיט. זאת אומרת, נתניהו רק פרצוף. אז אולי צריך להתמודד בזירה הרעיונית, כן, בבקשה. משהו למאזינים. קודם כל, כתפיים צרות מדי מלהכיל את הייצוג של כל המחנה שהוא לא ימין. בסדר, לא רוצה לייצג פה שמאל, לא מרכז, לא יודעת את מי אני אצגת כשאני אומרת לכם.
בסדר? שאני חושבת שבאמת הסיפור הוא לא שמאל מרכז ימין ויותר מזה. צריך להגיד לכם שתנועה כמו שלי, וגם אני, ניתן תמיכה אמיתית גם למועמד ימין ולמפלגת ימין, שיראו ממלכתיות ויראו אחריות ויעשו צעדים אחראים ורציניים. הסיפור בעיניי... בצורה, אתם תתמכו לראש ממשלה ימני שיבצע מדיניות שמאל. כמו, אגב, כפי שעשינו בעבר, נעשה גם בעתיד, זה לא עניין של מדיניות שמאל. ההתנתקות בעיניי לא הייתה מדיניות שמאל, היא הייתה פשוט מהלך הכרחי, כמו שאני חושבת שבסופו של דבר, אתה קראת לזה נסיגה מוחלט, אני לא בעד נסיגה. אני חושבת שצריך לייצר את התנאים שבהדרגה ישראל תיפרד מהפלסטינים. לא, תיפרד מהפלסטינים, בוא, אתם מספרים לעצמכם סיפור, אני כבר, אני אגב, יש לי הרבה חברים בימין. בוא לי משפט אחרון, למה משפט אחרון? חבר'ה, יש קרוב לשלושה מיליון פלסטינים שגרים בשטחי יהודה ושומרון. אתם מספרים איזה סיפור שאפשר לתת להם מעמד של תושבות קבע, או לעודד אותם להגר, או לקלוא אותם בתוך הערים שלהם. טוב, לא שמעת אותנו אומרים את זה, אבל אנחנו חייבים לסיים. יש פתרון נוסף, הוא הפתרון האחראי, והוא בהדרגה להגיע למצב שבו אנחנו יוצאים משם, שמים את הקו מסביב לגושים. צריך עוד להבין מה זה שם, אבל זה לשיחה אחרת. פולי ברונשטיין, מנכ"לית דרכנו. תודה רבה. תודה, שבת שלום. תודה לכם, שבת שלום. כן, טוב, רק עובדתית, אין 3 מיליון.